הלאה, וברוכים הבאים לסרטון פתיחת קופסה. היום אנחנו מחליפים את הדיבורית בקסדה הישנה שלי. הדיבורית שיש לי היא של חברת קרדו, פיתוח ישראלי, פקטוק 2. היא מוצמדת לקסדה נוספת שיש לי. עבדתי איתה במשך 2.5 שנים פחות או יותר, עבדה בצורה מצוינת בפנים. היו לי אוזניות של JBL מוגדלות, איכות סאונד טובה, אבל אתם יודעים, 2.5 שנים, הזמן עבר, הדברים קצת התפוררו והגיע הזמן להתחדש. ועכשיו אני מתחדש בעצם בפקטוק אדג', בעצם הגרסה החדשה של קרדו הישראלית. המוצר הזה עולה באזור, גרסה לדיבורית אחת בודדת באזור ה 1200 עד 1400 שקלים. יש גם גרסה כפולה, זאת אומרת לרוכב ומורכב, אם אני לא טועה באזור ה-2200 שקלים. אז היום אנחנו נפתח את הקופסה הזאת, נראה מה יש כאן, מה השדרוגים, וגם נרכיב אותה על הקסדה. בואו נתחיל. אוקיי, בואו נתחיל. סך הכל קופסה נאה, אריזה נחמדה, יש פה ציור של רוכב, פה הסמל שהמוצר מפותח כאן בישראל. אפשר להרכיב את המוצר הזה בחנויות שקונים, אבל אפשר לעשות את זה גם לבד. בואו נראה מה יש לנו בפנים. בתוך המוצר הגדול יש לנו כמה דברים. קודם כל, יש לנו פה מדריך מקוצר להרכבה של הדיבורית בעברית. יש כאן את כל הפרטים, איך מרכיבים. יש אגב גם טוטוריאל באינטרנט. הוא מסביר פה בכל שלב מה כל כפתור עושה, איך עושים את הפרינג. אגב, המוצר הזה מאפשר פרינג של שני מכשירים ביחד. כלומר, אם יש לכם שני טלפונים, אתם יכולים לחבר את שניהם לדיבורית, או לחילופין GPS או וטלפון ביחד. בואו נראה עוד מה יש לנו כאן בקופסה. הם מדברים אגב על דווח אינטרקום של 1.6 קילומטרים. איזה אריזה יפה. בואו נשים את זה כאן בצד. דווח של 1.6 קילומטרים בשטח פתוח, לא בערים. אם אתם תהיו בערים, כנראה שהדברים יהיו פחות טובים. אבל 1.6 קילומטרים מדהים, מתאים לתקשורת בין שני רוכבים ל-15 רוכבים בהצלחה עם הדבר הזה. שימו לב למוצר עצמו, ביחס למוצר הישן, מבחינת הגודל, זה הישן, זה החדש. החדש הרבה יותר יוקרתי נראה, הרבה יותר יוקרתי, פחות הפיאנו בלק. אין לנו כאן את האנטנה הזאת. מוצר נקי, מאוד יפה, כאן זה הגלגלת של הווליום. יש גם מדרגה, פה המדרגה היא פחות מורגשת, כאן מורגש יותר. מי שרוכב עם כפפות יודע שהדבר הזה יכול להיות קריטי. הם אומרים שהם שיפרו את התקשורת, בעצם את איכות הסאונד מהישן לבין החדש, גם מבחינת סינון הרעשים. אתם רואים שאין את האנטנה שיש כאן לתקשורת אינטרקום, למרות שהיית נראה כמו איזה רובוקופ, אבל אין את האנטנה הזאת במוצר החדש, היא מובנית בפנים. אגב, טמפרטורת עבודה בין טמפרטורות שאנחנו כנראה לא נגיע להן, מינוס 20 ל-55 מעלות, כנראה בישראל נגיע יותר ל-55 מעלות, אבל זה טמפרטורות ממש בקצוות של הקצוות. מבחינת סוללה, הם מדברים על שימוש של 20 דקות טעינה שמספיקים בערך לשעתיים של שימוש, לא של סטנדביי, שעתיים של שימוש. מה יש לנו כאן? Start here. יש גם אפליקציה, כמו במוצר הישן. אגב, במוצר החדש יש לנו Over the Air, זה אומר שאני לא צריך להתחבר למחשב בשביל להתקן גרסה, אלא זה נעשה בצורה של Over the Air, כלומר דרך האפליקציה, דרך הטלפון. זה מה שזה. הלאה, בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. אגב, עוד משהו, החיבור. כמו שאתם רואים, כאן החיבור של המטען הוא חיבור רגיל של מיקרו USB, וכאן השדרוג כבר לטייפ C. הנה זה. כאן אתם רואים חיבור טייפ C, שהוא בעצם מאחורה, מוגן. המוצר החדש הוא מוצר בתקן IP67, כלומר זה תקן של אבק ומים.
הספרה 6 מגדירה בעצם שהמכשיר מוגן באופן מוחלט מפני אבק, מה שמאוד חשוב, והספרה 7 ב-IP67 זה בעצם אומר שפתקו את המכשיר הזה ושמו אותו מתחת למים במשך חצי שעה בעומק של מטר, הוא עדיין יצא והיה אפשר לעבוד איתו, שזה ממש ממש נחמד. כאן יש לנו כל מיני מחברים וחיבורים ומדבקות לכל מיני סוגי קסדות. זה הקליפס, זה הדבק. כאן יש לנו את הדיבורית בעצם שיושבת בתוך הקסדה, כאן בנקודה הזו, גם כאן כבר כל הבד התפורר, אז זה יישב במקרה הזה של הקסדה שלי, זה יישב מקדימה. נגיע קשור, תכף נחבר את זה. מה עוד יש לנו פה? הנה משהו מעניין. אלה מטעמים בעצם. מטעמים, אם אתם אוהבים את האוזניות צמודות יותר לאוזניים שלכם, אני מאוד אוהב אותן צמודות לאוזניים שלי, בשביל לקבל את מקסימום הסאונד. אז אלה בעצם מעריכי דווח, אם תרצו למיקרופון, לאוזניות. אלה מדבקות של 3M. אלה מגבונים, אלכוהול, שנחטא, יותר נכון, ננקה את המקום מכל מיני שומן ודברים שאנחנו לא רוצים שעלולים לגרום לאוזניות ליפול. ואלה האוזניות. כבר בגרסה הזאת אנחנו מקבלים אוזניות של חברת JBL, אוזניות בקוטר 4 סנטימטרים לכל אחת. בגרסה הקודמת, בגרסה הזאת, זה היה בתוספת תשלום, עכשיו זה מגיע כסטנדרט. בואו נשים את הישן כאן. השתי אוזניות, אתם יכולים לראות, של JBL. שתיהם כאן. מה עוד יש לנו בקופסה? אז זה כל מיני חיבורים. הנה, זה החיבור שאני אשתמש. ושימו לב שהחיבור הוא מגנטי. מה עוד יש לנו בקופסה? יש לנו כבל Type-C, כמו שאמרנו. שזה בעצם אומר על טעינה יותר מהירה ממה שהיה בעבר. ומי שרוצה מיקרופון, קסדות פתוחות או קסדות מוטוקרוס, שבעצם הפלסטיק נמצא רחוק ואתה רוצה את המיקרופון יותר קרוב, אז יש לנו גם את המיקרופון הזה. וזה הזמן להרכיב את כל זה כאן, בתוך הקסדה הזאת. טוב, בואו נתחיל. אז קודם כל אנחנו רוצים לפרק את הדיבורית הישנה. היא הייתה מודבקת עם דבק של 3M גם. שימו לב, גם אחרי 2.5 שנים, שמש, גשם, חום, קור, שום דבר לא התקלף. אין שום נזק לקסדה, שזה נהדר. זה המחבר שאני אשתמש בו לקסדה שלי. יש גם קליפסים לכל מיני סוגים של קסדות. השלב הראשון זה להתחיל לפרק את כל את הסנטרון, ועד בזהירות נניח בצד, ואת הספוגים הפנימיים. יופי. אז אחרי שפירקתי את זה כאן, אני מוציא את הציוד הישן. אחרי שפירקתי את זה ואת הדיבורית הישנה, אגב, יש לי פה את הסקוטש, אין סיבה להדביק שוב פעם. מוציא אוזנייה אחת, אוזנייה שנייה. זהו. זו הדיבורית הישנה. אתם רואים, עם הזמן אלה התפרקו. אלה האוזניות הישנות. אלה האוזניות החדשות. אותו גודל. 4 סנטימטר. בואו נשים את זה בצד, יחד עם הדיבורית השנייה. זה, הדבר הזה, נדבק לנו לכאן. צריך להסיר את המדבקות. לפני זה, אני אשתמש בפד, בשביל לנקות את האזור משומן, למרות שהרגע הסרתי משם את המדבקה, אבל עדיין, בואו נהיה יסודיים, ננקה פה את האזור. אתם רואים את
אלכוהול מחטא כל שאריות של שומן. יופי, זה כבר יבש. אני מסיר את המדבקות. אחת, שתיים, לאט בזהירות. ומדביק את זה. בצורה כזאת. כאן. ולוחץ. הדבק הזה של 3M הוא דבק מאוד מאוד חזק. יש לו הדבקה ראשונית. אחרי 24 שעות, כל הזמן הוא מתחזק ומתחזק. אבל הוא כבר מהשנייה הראשונה מאוד מאוד יציב. עכשיו אני משחיל את זה מכאן. יפה. והמגנט אחר כך יתפס פה, וואו, הוא מושך. עכשיו בואו נטפל כאן בצדדים. מאוד פשוט. יש לנו את המיקרופון. נשחרר אותו. הוא יבוא מתחת לספוגים. כרגע אני לא רוצה. עכשיו, יש לי פה את המדבקות של האוזניות הקודמות. כך שאני לא צריך להדביק מחדש, אני לא צריך לנקות מחדש. אני יכול להצמיד את אלה. עכשיו, הסיפור כאן הוא מאוד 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 עדין. הנה, אלה המדבקות החדשות, אין לי באמת צורך בהן. עם הדברים האלה זה באמת מאוד סובייקטיבי. כאילו, בהתחלה אני לא שמתי, ואז אחרי זה החלטתי שאני כן שם, כי רציתי את זה יותר קרוב, אז זה באמת משתנה מבין אדם לבין אדם. עכשיו אנחנו נשחרר את האוזניות בזהירות. יש פה חוט ברזל קטן, נשחרר אותו בזהירות. שום דבר לא בכוח. יפה, ושימו לב שכאן בחיבור הזה, בסופו של דבר, יש את החיבור PL לאוזניות וחיבור למיקרופון. כך שלא צריך למהר, אי אפשר להתבלבל למשל בהרכבה. עכשיו אני אצמיד בצורה, מה שנקרא כרגע, פחות או יותר איפה אני חושב שאני רוצה את זה. ואחרי זה הסיפור הוא להתחיל לשחק עם זה, כל אחד עם מה שנוח לו. אני שם את זה, מעביר את הקבלים מתחת לקרית שלי, מתחת לזה, מתחת למגן, או איך שתרצו לקרוא לזה. צד אחד בפנים, הקבל עובר כאן, יושב טוב, הוא נכנס לתוך הכוך. שימו לב שבקסדות של שוי יש כאן, תראו את הטפס הלבן הזה, זה אומר שה אלה צריכים להיכנס במקום הנכון, אחרת זה לא יושב טוב. אז בואו נעביר את השני. הסדר הנכון זה קודם כל לתפוס את הטיק-טק התחתון, ואז לעלות למעלה. קסדה יושבת. Looking good. אוזניות יושבות. עכשיו מתחיל המשחק המעצבן של למקם אותם בדיוק במקום, אבל זה ניסוי וטעייה, ממש. עד שאתם מוצאים את הנקודה המושלמת, מה שנקרא את הסוויט ספוט, שבה הסאונד עובר בצורה הכי טובה לתוך הראש שלכם. כל הקבלים נעלמו, ועכשיו אנחנו מחברים בקלות כאן. כאן מוציאים, ואפשר להשחיל אותו כלפי חוץ. הטעינה נמצאת כאן מאחור. אתם יכולים לנתק או לא לנתק, מה שאתם רוצים. הדבק יושב חזק, מחר בבוקר הוא יושב הרבה יותר חזק, ואז מתחיל השלב של הפארינג. אז אחרי שהרכבנו, לחיצה על שתי הכפתורים האלה, כל הוראות וכל כפתור וכל תפקיד שלו כתוב במנואל, אני מדליק את המכשיר. לחיצה למטה, לכפתור הזה, אני בעצם נותן לו פקודה לפארינג, ואז אני מחפש את הדיבורית בתוך הטלפון שלי, ואז משם הולך לאפליקציה. אז אחרי שהתחברנו עם הטלפון שלנו, אנחנו נכנסים לאפליקציה. יש כאן כל מיני אפשרויות. בואו ניכנס להגדרות. יש לנו אפשרויות של הגדרות בעברית. חלק מהדברים נעשים בצורה
בעברית, למשל, שמדליקים ומחבים את המכשיר, אז הוא מדבר איתכם בעברית ואומר לכם למשל את מצב הסוללה. אנחנו נגלה עוד דברים בהמשך, אודיו סטינגס, ווליומים מסוימים שאתם אוהבים, אוטומטיק ווליום בהתאם לתנאי הדרך וכולי. מה עוד יש פה מעניין? בואו נראה, user guide support, אתם יכולים להיכנס למשל ל-quick guide כאן, ואז הוא יכול לתת לכם את הפקודות. טוב, כרגע יש לי פה בעיה באינטרנט, אבל הוא יכול לתת לכם למשל את הרשימת פקודות קוליות שאיתם אתם יכולים לדבר בעצם עם הדיבורית, echo mode, מה עוד? בואו נלך רגע אחורה, יש לנו כאן טלפונים, אני יכול לשמור מספר טלפונים שהם הפייבוריט שלי, ועל ידי הפעלה קולית להתקשר למספרים האלה. בהמשך אני יכול לקבוע את תחנות הרדיו שלי ואז לבקש ממנו היי קרדו רדיו און, או היי קרדו צ'יינג' רדיו סטיישן וכולי. הנה הוא התחיל לעשות רעש, בוא נחזור לאיזה תחנה, והוא אומר לך את שם התחנה שם בעברית בתוך הקסדה. הוא אומר את שם התחנה בעברית, מעניין יהיה לראות איך זה משפיע העברית הזה בעוד עוד אלמנטים. בדיבורית הקודמת זה היה באנגלית, דיברתי איתה באנגלית. נחזור אחורה, אינטרקום, כמובן אתם יכולים להתחבר פה עם כמה, אמרנו עד 15 רוכבים ביחד. בקיצור, המוזיקה שלכם, אפשר לשחק עם זה, הממשק די פשוט, די נוח, די קל. זהו חברים, קארדו אג' שיהיה לנו בהצלחה.